מסד נתונים הוא כלי רב עוצמה, אם הוא מתוכנן כמו שצריך. מסד נתונים מתוכנן כהלכה, מאפשר לנו לשלוף נתונים שמאוחסנים במספר טבלאות, לבצע חישובים שונים, ואפילו להרחיב אותו במידת האפשר, בבוא העת. אז איך מתכננים מסד נתונים? ראשית, עלינו להכיר כמובן את הצרכים. עלינו לעשות אפיון מדויק של המסד, מה אנחנו מבקשים שמסד הנתונים יעשה. רוב המשתמשים חושבים בטפסים, כלומר, איך הם רוצים שמסד הנתונים ייראה. יהיה לי טופס שבו אזין תעודת זהות ואז אקבל את כל הפרטים של האדם. מתכנני מסד הנתונים לעומתם חושבים בטבלאות, היכן לאחסן כל פריט מידע. שימו לב, טופס אחד יכול להציג נתונים ממספר רב של טבלאות. לכן חשוב לדעת מה רוצה משתמש הקצה. החובה עלינו לדעת כיצד לבנות את מסד הנתונים בדרך הנכונה. ההצגה בטפסים היא אחד השלבים האחרונים בבניית המסד, ואין לה קשר לצורה שבה בנויות הטבלאות. חשוב לנו לדעת מהם התוצרים של אותו מסד הנתונים, כך שנצטרך לשאול את משתמש הקצה אילו דוחות הוא ירצה לקבל. ושוב, משתמש הקצה חושב בדוחות, ואילו אנו חושבים בשאילתות או בטבלאות. אז גם כאן, חשוב לדעת מה רוצה משתמש הקצה, אך חובה עלינו לדעת כיצד להפיק את המידע מתוך הטבלאות שבנינו קודם לכן. אז לאחר שאספנו את כל המידע, עלינו לשבת עם דף ועט, כן, כן, השלב הראשון בכלל לא מתבצע על גבי המחשב. להתחיל לחלק את המידע לטבלאות. אז קחו דף ועט ונתחיל.